שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על ביטחון שדה, כמו שאתם רואים, אנחנו בשדה, מה הכוונה? אז באמת בשדה אפשר לצוד, אפשר לחיות, אפשר גם להמתיק סוד. כשרוצים להגיד משהו או להתבודד עם מישהו, יש ממר שאומרת אוזניים לכותל, אז כשאנחנו רוצים שאף אחד לא ישמע אותנו, אנחנו הולכים לשדה. זה ביטחון שדה, יש ביטחון בשדה. יש כאלה שצדים בשדה, יש כאלה שמכניסים את המצלמות לתוך הבתים שלהם ומשדרים את זה לכל העולם. אין אינטימיות, אין סוד. להמתיק סוד אפשר בשדה. וזה התשתית למשפחתיות, לחברה, לחברה בריאה וגם למדיניות כוללת. איפה אנחנו יודעים לשמור על עצמנו ולהמתיק סוד ולא רק להיות גלויים וחשופים כל הזמן. איפה אנחנו רואים את זה? בפרשה, רבי עקיבא אומר, אוהב אני את המדהים, שכשהם צריכים לה... להתייעץ, אז הם הולכים לשדה, יוצאים החוצה. יש גם במדרש, אותו דבר, אוהב אני את המזרחיים, שכשהם צריכים לצאת, הם יוצאים למקום מרווח, לשדה, כדי להנתיק את הסוד. מאיפה הם לומדים את זה? מיעקב, שלוקח את רחל ולאה להתייעץ איתם, כדי לברוח מלבן בשדה. שם מתחילה המשפחה, שם התחיל העם, בהתייעצות, בהמתקת סוד בשדה. יהיה רצון שתמיד נדע להמתיק את הסוד שלנו, שהסוד שלנו יהיה מתוק. ולדעת מתוך החיים הפנימיים שלנו לצמוח החוצה. שבת שלום לכולם.